נפתור עוד כמה דוגמאות של בעיות גבול. למשל הגבול, כאשר x שואף ל-3 של הפונקציה, נגיד במונה x בריבוע פחות 6x ועוד 9, ובמכנה x בריבוע פחות 9. כרגיל, כשאנחנו נתקלים בבעיות מהסוג הזה, ננסה קודם כל פשוט להציב את המספר ולראות אם מקבלים משהו הגיוני. אם כן, אז סיימנו. אז כאן, אם נציב 3 במונה, נקבל 3 בריבוע שזה 9 פחות 18 ועוד 9, המונה הוא 0, ובמכנה גם, יש לנו 3 בריבוע שזה 9 פחות 9 זה 0. אז אנחנו לא אוהבים שיש 0 חלקי 0, מאוד לא אוהבים. אם כן, נחפש דרך לפשט את הביטוי הזה, כך שנקבל אולי ביטוי שכשמציבים בו x שווה 3, מקבלים תוצאה מוגדרת. כשנה פונקציה עם שני פולינומים, כמו כאן, ונראה שאפשר לפרק אותם לגורמים די בקלות, כדאי לבדוק איך הם מתפרקים, כי אולי יהיה לנו גורם שיופיע גם במונה וגם במכנה, ואז נוכל לצמצם אותו. אז במונה, אנחנו רואים שזה בעצם אותו הדבר כמו x ועוד 3, לא, בעצם זה x פחות 3, נמחק את זה. אז המונה שווה בעצם ל-x פחות 3 בריבוע, ואנחנו נכתוב את זה בתור x מינוס 3 פעמים x מינוס 3, זה אותו דבר, וגם הביטוי שבמכנה הוא פריק, הוא שווה ל-x ועוד 3 פעמים x פחות 3. רואים? אז הגבול, כש-x שואף ל-3 של הביטוי המקורי, הוא כמו הגבול כש-x שואף ל-3 של הביטוי החדש. שימו לב שרק סידרנו מחדש את הביטוי, והפונקציה הזו, או הביטוי הזה, נשאר עדיין בלתי מוגדר ב-x שווה 3. אנו מפשטים אותו בתקווה שכך נוכל לברר לאן הוא שואף. אם נניח ש-x הוא כל מספר חוץ מ-3, מותר לנו לצמצם את שני הגורמים האלה, כי אז הם לא שווים 0. הביטוי הזה מתאפס רק כש-x שווה 3. אז אנחנו יכולים לצמצם, ובאופן אינטואיטיבי למדי, אנחנו יכולים לומר שהגבול הזה שווה למעשה לגבול, כאשר x שואף ל-3 של x מינוס 3 חלקי x פלוס 3. עכשיו ננסה שוב להציב את ה-x שלנו ונראה מה קורה. במונה אנחנו מקבלים 3 פחות 3, עדיין יוצא 0. אבל במכנה אנחנו מקבלים הפעם 6, נכון? 3 ועוד 3 זה 6. 0 חלקי 6 הוא מספר ממשי, 0. זה דבר מעניין. בפעם הראשונה שניסינו קיבלנו את התוצאה 0 חלקי 0, ועכשיו אחרי שפישטנו קיבלנו 0. עדיין, חשוב מאוד מאוד לזכור שהביטוי המקורי הוא לא מוגדר ב-x שווה פלוס מינוס 3. הוא מוגדר לכל x אחר. אבל אם היינו שרטטים את הגרף, וכדאי לכם לנסות את זה, היינו רואים שכש-x מתקרב ל-3, הערך של הביטוי מתקרב ל-0. עכשיו אתם בטח תוהים. היה לנו כאן 0 חלקי 0. האם בכל פעם שנקבל 0 חלקי 0, התוצאה הסופית היא 0? ובכן, נחקור את זה. נמחק את הלוח. נבדוק עכשיו מהו הגבול כאשר x שואף ל-1 של במונה x בריבוע פחות x פחות 2. בעצם בוא ניקח x בריבוע ועוד x פחות 2. כשמאלתרים בעיות לפעמים יש גם טעויות בדרך. כל זה חלקי x מינוס 1. שוב, ננסה קודם כל להציב x שווה 1, קיבלנו 1 בריבוע ועוד 1 פחות 2, כלומר 0. קיבלנו שוב 0 חלקי 0. אנחנו שוב באותו מצב שבו קיבלנו 0 חלקי 0, ואנחנו מחפשים דרך אולי לפשט את הביטוי. נפרק לגורמים את המונה. אז יש לנו בעצם את הגבול, כש-x שואף ל-1, במונה יש לנו בעצם x מינוס 1 פעמים x פלוס 2.
רואים? כל זה חלקי x מינוס 1. כדאי לשים לב שבהרבה בעיות של גבולות, אם קשה לכם לפרק לגורמים את המונה, אז יש סיכוי טוב שאחד הגורמים שבמכנה, הגורם שבגללו יש לנו נקודה לא מוגדרת, הוא גם אחד הגורמים במונה. כלומר, לפעמים יש במונה ביטוי מורכב שקשה יותר לפרק לגורמים, ובמקרה כזה כדאי אולי להתחיל מהניחוש שאחד הגורמים שבמכנה הוא אחד הגורמים שיהיה לנו במונה. אז חזרה לבעיה. אם נניח ש-x אינו שווה לאחת, והביטוי הזה לא מתאפס, וגם זה לא מתאפס, אז אפשר לצמצם אותם אחד עם השני. וקיבלנו שהתוצאה תהיה הגבול כאשר x שואף לאחת של x ועוד 2. עכשיו זה כבר ממש פשוט. מה הגבול כש-x שואף לאחת של x ועוד 2? נציב אחת במקום x ונקבל 3. זה מעניין. כשניסינו בהתחלה לבדוק מהו הערך של הביטוי ב-x שווה 1, קיבלנו 0 חלקי 0. בדוגמה הקודמת ראינו שבמקרה דומה המסקנה הסופית הייתה שהגבול הוא 0, אבל בדוגמה הזו מסתבר שהגבול הוא 3. אם יש לכם מחשבון גרפי, אתם מוזמנים לראות איך נראים הגרפים של הפונקציות שאנחנו רואים כאן, ותוכלו לראות בעצמכם, ויזואלית, שהגבול, למשל כאן, כש-x שואף ל-1, הוא באמת מה שקיבלנו בפתרון. נסו גם להמציא בעיות משלכם, כמו שאנחנו עושים כאן. ככה תוכלו להיווכח בכך בעצמכם. נפתור עוד בעיה, ועכשיו למשהו שונה לגמרי. נבדוק מהו הגבול כאשר x שואף לאינסוף. אז הגבול כש-x שואף לאינסוף של במונה x בריבוע פלוס 3, ובמכנה x בחזקת 3. הדרך לגשת לבעיות עם גבולות באינסוף היא לחשוב מה יקרה כאשר x הולך וגדל מאוד מאוד. אפשר לרמות קצת ולבדוק במחשבון מה קורה כשנציב מספרים מאוד גדולים. נבדוק מה קורה כש-x הוא מיליון, מה קורה כש-x הוא מיליארד, כשהוא טריליון, ואז נקבל מושג כללי לגבי התשובה. אם קיים פה גבול, נוכל אולי לגלות ככה מהו. הדרך לחשוב על זה היא להסתכל במונה, מהו המחובר שיגדל הכי מהר? המחובר עם x בריבוע יהיה זה שיגדל הכי מהר, ובמכנה, הביטוי שיגדל הכי מהר הוא x בחזקת 3. עכשיו, איזה מהם יגדל מהר יותר, x בשלישית או x בריבוע? x בשלישית הולך לגדול הרבה יותר מהר מ-x בריבוע, כלומר המכנה. ככל שניקח ערכים גדולים יותר של x, הוא יגדל הרבה יותר מהר מאשר המונה. אז אפשר לשער שאם המכנה יגדל מהר יותר מאשר המונה, כש-x יגדל יותר ויותר, נקבל שבר יותר ויותר קטן. כלומר, הביטוי כולו ישאף לאפס, כשהולכים לאינסוף. זו אומנם הייתה הוכחה בנפנופי ידיים, אבל ההיגיון הבסיסי מדויק. דרך אחרת לחשב את הגבול היא להפריד את המונה למחוברים. אפשר ממש להפריד את הביטוי הרציונלי הזה לחלקים ולקבל 1 חלקי x ועוד משהו, ואז לראות שהגבול עכשיו כש-x שואף לאינסוף הוא כמו הגבול של 1 חלקי x ועוד משהו שהוא 0. טוב, משהו אחר. הגבול כש-x שואף לאינסוף של במונה 3x בריבוע פלוס x חלקי 4x בריבוע פחות 5. ייתכן שהבעיות האלה נראות מבלבלות, אבל הרעיון הוא מאוד מאוד פשוט. צריך פשוט לחשוב מה יקרה כשניקח ערכים מאוד מאוד גדולים של x. אז המחוברים הקטנים האלה, כמו x או מינוס 5, אלה שלא גדלים מהר כמו המחוברים הגדולים, אנחנו מדברים שוב על x מאוד מאוד גדולים, אז במקרה הזה המחוברים הקטנים הם זניחים, אבל שני המחוברים האלה גדלים באותו קצב, נכון? הגדילה שלהם תמיד תישאר ביחס של 3 ל-4, אז הגבול כאן הוא 3/4. ברגע שזהינו במונה ובמכנה מהו המחובר שגדל באופן הכי חזק, אז אפשר להבין מהו הגבול. אם הם גדלים באותה צורה כמו כאן, אז הם מצטמצמים ואפשר להגיד שהגבול הוא 3/4. זו דרך מאוד לא פורמלית לעשות את זה, אבל היא מגיעה לתשובה הנכונה. נתראה בשיעור הבא.